אתה עושה יוגורט, אתה לוקח יוגורט ומוסיף אותו לחלב. הוא נהיה יוגורט, ומזה אתה שומר קצת יוגורט, ולחלב הבא אתה מוסיף אותו, ונהיה לך עוד יוגורט. We want to see how to do yogurt dry and how we cooking mensa. פה אנחנו פוגשים שני מוצרי יסוד במטבחים הים תיכוניים. אחד זה החיטה, והשני זה יוגורט. ויוגורט זה צורת שימור חלב, ויש לו אין ספור גרסאות סביב הים התיכון. אופה. בעצם מה שמדהים פה זה שככה עשו את זה בימי התנ״ך כנראה. היוגורט, כשזה מתחיל לבעבע, נשים את הביצים פה. The stuff which made with the yogurt and flour and butter and all this. עכשיו יש לי פה יוגורט שאני כל הזמן שומרת מלבן ללבן. מעבירה את זה מיוגורט ליוגורט. מרק יוגורט חם תימני. חריף. וזה יוגורט טרי, ועל העגבניות יש יוגורט מיובש. הפסגה של היוגורט. ביצים אלומות ביוגורט מאוד מוצא חן בעיניי. יותר הגיוני מאשר ביצים אלומות במים.